קוראים לי אביתר ליכטמן, מדרשת מעלה חבר, נעים מאוד, מורה דרך, מרצה. החבר'ה של עמיתים קצת טיפה יותר מכירים אותי, ככה אני אוהב בסיורים, בהרצאות שלי, להתעמק קצת בסיפורי הגבורה הפחות מוכרים. בדברים האלה שאתה בדרך כלל שומע ממדריכי טיולים כל מיני סיפורים, וכשאני נתקל בשמות שלי הם קצת פחות מוכרים, ככה אני מנסה להביא אותם לקדמת הבמה, קצת יותר הכרה היסטורית. ואני הולך לדבר ככה, אנחנו נרוץ רבע שעה לכמה דמויות מאוד מאוד מעניינות בעיניי לפחות, ואני הולך דווקא מהפן של הצוותים הרפואיים ברובע היהודי. וכשאני אומר צוותים רפואיים, אני לא בא להתחיל לתאר לכם עכשיו את הטיפולים שהם עשו, את מה שעמד מאחורה. ואני רוצה להתחיל עם הדמות הזאת, מהיושבים בקהל. אתם מכירים את השם אגון ריס? השם קצת פחות מוכר, ושוב, בגלל שהוא קצת פחות מוכר, אני בחרתי לדבר עליו. אני מניח שחלקכם אולי שמעתם חלק מהסיפור שלו, ואנחנו עוד מעט נגיע. אגון ריס, בחור צעיר, נולד בווינה, מצטרף לתנועה שקוראים לה בלאו וייס, תנועת תכלת לבן. בהתחלה זו תנועה שהיא כמו הצופים, באה לתת איזשהו מענה חברתי, ערכים, בהמשך היא הופכת להיות תנועה ציונית, צד תכלת לבן, והיא תהפוך לתנועת הכשרה לעלייה לארץ. אגון ריס, אחרי שהוא מתקדם מהתנועה הזאת, ממשיך הלאה ללימודי רפואה. הוא גר ב... אם אתם רואים את המושג הזה, איפה הוא גר? אוסטריה. אוסטריה, תקופת האנשלוס, סיפוח בעצם, גרמניה הנאצית מספחת, גרמניה הנאצית מספחת את אוסטריה, ובאותו זמן אגון ריס, שבעצם בחור צעיר, צריך לעזוב את לימודי הרפואה, ואני רואה לאגון, האיש שניצל הרבה פעמים מהמוות ובכל זאת. בסדר? האיש שניצל הרבה פעמים מהמוות ובכל זאת. מה בכל זאת? תכף נגיע לזה. אגון ריס בורח, מצליח לברוח לארץ ישראל, והוא יתחיל ללמוד לימודי רפואה. זה האישור הגירה שלו מממשלת פלסטינה, שנותן לו אישור שהוא סטודנט באוניברסיטה העברית בהר הצופים. באותה אוניברסיטה הוא יכיר גם את אשתו חווה ז'זמר ריס. מה שמעניין, שניהם לומדים תחומי רפואה, היא אחות, הוא רופא, ושניהם משרתים גם בהגנה במקצועות האלה. וכשאני אומר האיש שניצל כל כך הרבה פעמים מהמוות ובכל זאת, אז א' הוא הצליח לברוח מאירופה ברגע האחרון, אבל כשהוא מגיע לפה לארץ, הוא בהר הצופים. אנחנו יודעים שבהר הצופים הרבה בלגן, שיירות שעולות לפני מה שאתם חושבים עליו, בסדר? לפני שיירת העין ח'. אגון ריס, באחד הסיורים שלו, בשייח' ג'ראח, מה זה סיורים? בדרך להר הצופים, הוא חוטף כדור בכתף. בסדר? נפצע, יוצא מזה בנס. המכוניות שאיתו חוטפות כמה כדורים רציניים. יוצא מזה בנס וממשיך בעבודתו בהגנה בהר הצופים. וכמו שדיברתי לפני שנייה, שיירת העין ח', אגון הוא אחד, דוקטור אגון ריס, הוא אחד מהאנשים היחידים בעצם שיצא חי מהשיירה הזאת. אנחנו מכירים שיירת העין ח', 78 רופאים, אחיות, מנכ"ל בית החולים ועוד ועוד שנרצחו בטבח אכזרי. והמשוריין שעליו אגון ריס נוסע, מספיק ממש ברגע האחרון לעשות תנועת פרסה ולהתקדם לפני החסימה. והאיש שניצל יותר מדי פעמים מהמוות, לא יותר מדי, הרבה פעמים, פעם ראשונה עם כדור בכתף, פעם שנייה בשיירת הדסה, הוא לא נח האיש הזה. וזה מה שהוא כותב כשהוא נכנס לעיר העתיקה. עכשיו אתם יודעים, הכניסה לעיר העתיקה היא בהתנדבות גמורה. וכשאנחנו אומרים, אנחנו באים לדבר על גיבורים עלומים, זה לאו דווקא אנשים שנהרגו במהלך הקרבות, זה אנשים שבחרו להיות במקום שהם יודעים שעורבת להם סכנה מאוד גדולה, אבל הם בחרו להיות שם למרות שהם לא צריכים. ואיך אני לומד שהוא יודע מה מצפה לו? זה לא שעובדים עליו והוא פתאום נקלע לסיטואציה. הוא כותב, זה ברעיון בערך בגיל 70 שלו, כשהוא התמנה ליושב ראש ועדת הקרדיולוגיה בישראל. ב-28 באפריל, 27 יום לפני הכרזת המדינה, נכנסתי יחד עם הדוקטור אלי פייזר ז"ל בשיירה האחרונה לעיר העתיקה,
כדי להחליף שני רופאים אחרים. כבר היה ברור לי שתורנותנו לא תוחלף, כי התקפות הערבים על הרובע היהודי הלכו ותחפו, ומצב הפצועים הלך ורע, ומספרם גדל מדי יום ביומו, כאשר אנו נמצאים ללא ערב תחת הפגזות כבדות. זה כבר בדיעבד, אבל לפני כן היה ברור לי שתורנותנו לא תוחלף. הוא מבין שהוא נכנס עכשיו למצב שהרובע הסתיים עוד מעט. הוא מבין שזה המצב שהולך להיות. וכשאנחנו אומרים הרובע הסתיים, אנחנו יודעים, כמו שמאיר דיבר לפני כן, שהפחד מהכנופיות ומהאכזריות שלהם הוא פחד מאוד מאוד מוחשי. וכשדוקטור אגון ריס נכנס לרובע, הוא יודע שיש סיכוי טוב שהוא לא יצא משם בחיים, והוא בכל זאת בוחר במודעות להיכנס, כי הוא מבין שיש לו איזושהי משימה שם. ואחד הסיפורים העצובים עליו, יום לפני נפילת הרובע, אשתו הוכה שבאיזושהי שליחות של ההגנה נופלת, נהרגת מפגז שפוגע בה בחזור מאזור העיר העתיקה, ליד כיכר הדוידקה של היום, ובעצם הוא נשאר אלמן בלי ילדים. ואני דווקא, לפני שאני מסיים את הסיפור של ריס, אני רוצה לעבור דווקא לאיש הזה, דוקטור אברהם לאופר, שהיה אחראי על הרופאים במשגב לדח. הוא היה אחראי על הצוות הרפואי, פייזר שהוזכר קודם, וריס היו תחתיו. והוא ככה כותב פרקים מתחת העיר העתיקה, איזושהי כתבה היסטורית משנת 49, וכשאני קורא שם את הסיפורים, באמת סיפורים מסמרי שיער, וכשהוא נכנס גם חדור בתחושת שליחות, הוא גם נכנס מתוך בחירה לרובע היהודי, והוא כותב, מימי שירותי כרופא בצבא הבריטי, ידעתי מה רבה ההשפעה של טיפול רפואי מתאים על רוח הלוחמים, והחדרתי את ההכרה גם ללב האנשים שעבדו לידי, כי עבודתם עלולה גם להשפיע על תוצאות הקרב. כשהוא בא לטפל עכשיו, הוא לא בא עם מידע סכמטי של מה עושים כשמישהו מקבל פציעה ABC. הוא בא מבחינתו עם שליחות להחדיר רוח יחד עם הרפואה. הוא מבין שהרופאים פה הם לא רק איזה שהם טיפולים פיזיים. יש פה משמעות מאוד מאוד גדולה לרוח הלוחמים. הלוחמים שיודעים שיש מישהו מאחורה שגם אם הם נפצעים, מישהו שיעזור להם, לא יעזור להם להישאר בחיים, יעזור להם מה? לחזור לקרב. ותכף אנחנו נבין, כי דוקטור לאופר מספר סיפורים מסמרי שיער. הוא מספר על אחד הפצועים, אני ככה אחסוך בתיאורים גרפיים, אבל זה הצוות הרפואי, זה מי שהצלחתי לזהות מתוך הצוות פה, זה דוקטור אגון ריס. את האחרים עוד לא הצלחתי, יש פה את משה ויינגרטן, רבקה ויינגרטן, אבל רק רגע, דוקטור לאופר מספר בתור ראש הצוות הרפואי סיפור, שוב אני חוסך תיאורים גרפיים, אבל הוא אומר ככה, אחד הפצועים מגיע אלינו, אחד הלוחמים, בדומה אולי לסיפור קצת של עזרא, סליחה אני ככה, אני אניח את זה שינוח קצת, הוא מספר שאחד הלוחמים מגיע פצוע ולא עלינו, המוח שלו נוזל החוצה. והוא אומר, היה ברור להם שהוא הולך למות תוך כמה שעות, והעניין שלהם זה איך מקלים עליו. ואז הוא מספר שהבן אדם מתחיל להתאושש, אתם יודעים, עשו לו איזשהו ניתוח וניסו, ואחרי כמה ימים הבן אדם הזה עומד על הרגליים, נראה כאילו לא נפצע מעולם, והוא ככה עובר בין הפצועים ברובע, בין הפצועים בבית החולים משגב לדח, ומדרבן אותם, מדרבן אותם, מעודד אותם, אתם תהיו בסדר, וככה עוזר להם לחזור לקרב. אנקדוטה משעשעת, הוא מספר שהוא דיבר עם חבריו של הפצוע הזה, והם אומרים לו שלפני הפגיעת ראש הוא היה בן אדם ככה דיכאוני ונוטה לעצבות, ואחרי הפגיעת ראש הוא בן אדם שמח, אחר לחלוטין. סיפור מעניין, סיפור אחר שתבינו מה זו נחישות. הוא מספר שאחד מהלוחמים מגיע אליו ככה, פצוע עם רסיס בתוך העין שמאל. והלוחם מגיע על שתי רגליים מתפקד, בסדר? רק עם רסיס בעין הוא לא רואה בה. והוא מגיע אליהם ככה, אומר להם, אני נפצעתי. אומרים לו, אוקיי, ניתוח. אומר, כמה זמן ניתוח? אומרים לו, רבע שעה 20 דקות. אומר, אין זמן, תביאו לי קוקאין. זה היה אחד הדברים שהשתמשו בהם. קוקאין, תטפטפו לי בתוך העין בתור תרופת הרגעה. אומרים לו, רק רגע. אומר, לא רק רגע, שימו לי, מטפטפים לו קוקאין. והוא חוזר לקרב עם רסיס בעין. הוא מספר, לצערנו, דוקטור לאופר מספר שאחרי כמה שעות הוא חזר אליהם עם רסיס בראש, וכבר לא היה צריך לטפל לו בעין, ככה בלשונו. הולך לעולמו הלוחם הזה. וככה, אחד הדברים
להבין מה זה הצוות הרפואי שם, שמטפלים בכל כך הרבה פצועים, הם תארים, דוקטור לאופר מדבר על שעתיים שלוש שינה בלילה, ודוקטור ריס, אחת הדרכים שהם חשבו שהם הולכים להינצל, זה מה זה להינצל? שפחות יפציצו את בית החולים, הוא עלה לגג בית החולים, ותלה שם דגל של הצלב האדום, והוא מספר שתוך כדי שהוא מנסה לתלות, צלפים של הכנופיות מנסים להוריד אותו. והוא קופץ ככה ברגע האחרון, נשאר צולע על הרגל, נשאר עם הצליעה הזאת עד שהוא הלך לעולמו, ואומר שדווקא אחרי שהם שמו את הדגל של הצלב האדום, זה עזר לכנופיות ובהמשך לירדנים לכוון את האש שלהם בצורה יותר מדויקת. ושוב, שתבינו מה זה הצוות הרפואי, מה זה הרוח והאופי של האנשים, הפסקה הזאת שהוא כתב בעיניי היא לא פחות ממדהימה. אומר דוקטור לאופר, לנו, לאנשי השירות הרפואי, הייתה הרגשה קשה. הובאו אלינו נשים וילדים אשר נפצעו בהגינם על כל בית ואבן מפני אויב מצויד בנשק בריטי מודרני. אנו היינו באופן יחסי בטוחים יותר בחיינו. העבודה שעשינו, הימים והלילות הארוכים שעשינו לשם הצלת חיים ואיברים, היו המעט שיכולנו לעשות כדי לתאר את עצמנו מהרגשת, שימו לב, אנוכיות. הוא מדבר על שעתיים שלוש בלילה, הם דחוסים שם, ככל שעוברים הקרבות, המצב ההיגייני והכל הולך ומדרדר, אין להם כמעט הספקה רפואית, רק כשמגיעים החבר'ה של הפלמ"ח עם התגבורת, יש להם ככה עוד איזה עודף של ציוד רפואי, קצת פלזמות שמגיעים אליהם, אבל מיד אחרי זה, הפגזות, המקרר מתקלקל, כל הבנק הדם שהיה להם הולך, והפגזות בלי הפסקה, ושוב, איך הוא קורא לעצמו? תחושת נוחיות. ובעיניי הרבה פעמים הגבורה לדקור אותה זה שם. שם, האיש הזה, אני אגיד פה ככה בשפחו של אדם, באחת הפעמים שנפגשתי עם עזרא, עם עזרא יכין, ישבתי איתו שעתיים, ודווקא שמעתי ממנו לעומק את הסיפור של אלכסנדר רובוביץ'. ואני ככה מדבר איתו עם עזרא, שגם הוא בעצמו גיבור. לא, אני... וזה גיבור, ואני הייתי שם, זה היה צריך, הם גיבורים. וזה בעיניי הרבה פעמים, הגבורה זה, לדעת להצביע לאנשים מסביבך, ולהגיד הם גיבורים. וככה, לסיום, זה דוקטור אגון ריס. למה התחלתי עם אגון ריס, ומה הסיפור שלו? אגון ריס, בזמן שביום הקנייה מרכזים את כולם, שמענו בעצם את הסיפורים על עבדאללה, אתה לא נכון לזור על זה, אבל הסיפור המעניין עם אגון ריס, שבאים אליו אנשי הצלב האדום ואומרים לו, טוב, אתה משוחרר, אתה יכול ללכת עם החבר'ה שהולכים לעיר עכשיו, והוא אומר להם, מה פתאום, יש פה פצועים, מי ילך איתם? והולך איתם לשבי. עכשיו, ללכת לשבי, היום אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על סיפורים בדיעבד, מה אנחנו אומרים? היו בשבי, בסדר, כמה חודשים, חזרו. אבל ללכת לשבי למדינת אויב, כשהם מתארים שזורקים עליהם אבנים בדרך, והם מרגישים ממש בטראומה, ואיבדו את העיר העתיקה והכל, והוא בוחר מבחירה מושכלת ללכת לשבי, בעיניי גם סיפור מדהים. וככה, איתו הולכת דרך אגב האחות משה רבקה ויינגרטן, והוא לא היחיד. ככה בריצה, סיפור אחר שוב על אנשים שלא היו אמורים להיות שם, מספר אותו דוקטור לאופר, אומר יום אחד מגיע אלינו למרפאה, חייל בריטי בשם אלברט מלוויל. מה אתה עושה פה? פתוחים שהוא מרגל, אנחנו מדברים כבר על ממש או ביום עזיבת הבריטים או יום אחרי, אנחנו יודעים שהמון המון חיילים בריטים או שוטרים בריטים ערכו לצד הערבי, והוא מגיע אליהם, אומר באתי להצטרף אליכם. הם חושדים בו ישר שהוא מרגל או שהוא בא לעשות להם בלגן, אומרים לו מה פתאום, מה אתה עושה פה? אומר אני לא יכול, אני רואה כמה רע עשו לכם ועד שחזרתם פה למדינה ואני רוצה להצטרף אליכם. וככה בגלל שחושדים בו בהתחלה מצרפים אותו רק לצוות הרפואי, והוא מתבאס, אבל בסוף הוא מספר שבמשך שבועיים בערך הוא עושה את עבודתו נאמנה וגם מסכם את חייו. והסיפור המעניין זה כשמגיעה הקנייה, זה הצלם ג'ון פיליפס. ולמה אני מספר עליו? כי אני מצאתי את הסיפור עלום על איזשהו חייל בריטי אצל דוקטור לאופר בכתבה שהוא תיאר. ואז חיפשתי ולא מצאתי עוד מידע, עד שהגעתי לספר הרצון לחיים של ג'ון פיליפס, הצלם המפורסם, שאפשר להגיד שהוא היה פרו-יהודי. וג'ון פיליפס אומר, הוא נתקל באותו חייל ביום הקנייה. ופה יש שני סיפורים. סיפור אחד אומר שככה,
הגיעו חיילים בריטים, עריקים בריטים, שהיו עם האבים ואמרו לחייל הזה, לאלברט מלוויל, ביום של הקנייה, אומרים לו, בוא תצטרף אלינו, עזוב אותם. ואלברט מלוויל, מבחירה, הולך איתם לשבי. ג'ון פיליפס, שראה את הסיטואציה, פגש שם חייל בשם פיטר. פיטר היה עריק לצד הערבי. והוא אומר שפיטר דווקא ניגש לאלברט ואומר לו, אתה היית עם היהודים ואנחנו נהרוג אותך ואנחנו נשחט אותך ואנחנו ננקום בך על זה שהלכת לצד הלא נכון. וג'ון פיליפס אומר שהוא דיבר עם עבדאללה טל, ועבדאללה טל אמר לו, אני לא נוגע בחייל הזה, לא נוגע בחייל הבריטי, מילה שלי. וג'ון פיליפס שמח על זה. אחרי שבועיים שהם בשבי, ג'ון פיליפס אומר, הוא מקבל רשימות של השבועים ואומר, אין אלברט מלוויל. והוא הבין שפיטר רצח אותו. רק רגע, ג'ון פיליפס חוזר לפה אחרי שחרור העיר העתיקה ב-1967 לפרויקט. הוא הולך לחפש את כל המצולמים מהספר שלו. ואז הוא מגיע ופוגש את משה רוסנק שהוזכר פה קודם. ואומר לו, תגיד, נכון היה איזה סיפור עם החייל הבריטי? מתי הם רצחו אותו? אומר לו, לא רצחו אותו. איך לא רצחו אותו? אבל הוא לא היה ברשימת הפצועים. בטח שהוא היה. איך הוא היה? אומר, מה הוא... קראנו לו אברהם כהן, כי פחדנו שהירדנים יתעללו בו. הירדנים יש להם גם חבר בריטים אצלהם, פחדנו שיתעללו בו. עכשיו, זה רשימה מארכיון המדינה של שבועים והרוגים. אבל פה, שימו לב, פה אברהם כהן זה אחד מהרוגי הרובע. אבל כנראה שבגלל שהיה אברהם כהן אחד מהרוגי הרובע, הצליחו להכניס את אברהם כהן, שכבר לא נמצא איתם או לא הלך לעיר החדשה, כאחד מהשבועים. וככה מסדרים לו זהות יהודית, הוא יעלה אחרי השבי לארץ, ישרת פה במשטרה במשך משהו כמו 10 שנים, ואז הוא יחזור לבריטניה ויסיים שם את חייו. וסיפור אחרון, דקה אחרונה, ככה חייבים עם אחד ממגיני הרובע, ואני לא סתם בוחר את אחד ממגיני הרובע, אני בוחר את המגן האחרון שנפל, יצחק מזרחי, או איך שקראו לו בלחי, קראו לו יעקב. ויצחק מזרחי, קראו לו יצחק הקורדי, או בשם היותר רלוונטי, יצחק הברניסט. כי יצחק עובר עם המקלה הברן שלו, מעמדה לעמדה, מעמדה לעמדה, ולא סתם עובר מעמדה לעמדה. הוא מתאר את אשתו רחל, שהיום היא משפחת שמואלי, נכון? משפחת צפניה, היא היום נשואה ללוחם לחי אחר, אחד משרידי פרעות תרפ"ט בשכונת הגורג' עם ניסן בק. ואומרת רחל, היא מספרת שהוא לא היה נמצא כמעט בבית, היא הייתה בת 16 והוא היה בן 22 והם היו נשואים. וממש מהר, אחרי 9 חודשים נולד להם תינוק, והוא לא ראה אותו כמעט, הוא כל הלילות היה בלחים, הוא עובר עם הברן שלו מעמדה לעמדה. למה הוא עובר מעמדה לעמדה? כי אין כמעט לוחמים, והוא רוצה לייצר משהו שיראה כמו סיפור של אביגדור קהלני כמה עשרות שנים אחרי זה, לייצר כאילו הנה יש פה לוחמים ופחמים, ומתאר שהוא עובר ככה, רץ, לוחם יחיד, אף אחד לא נשאר, עד שהוא חוטף כדור בבטן והולך למשגב לדח. אנחנו שוב חוזרים לכוח הרפואי, והוא מגיע למשגב לדח, והיא מבקרת אותו יום לפני הקנייה, והיא רואה אותו במצב טוב, ואומר לה, הכל בסדר, אל תדאגי, אני אצא מזה. יום למחרת היא גרה עם אמא שלו, היא גרה עם חמותה בבית שלהם מתחת לרבי יוחנן בן זכאי. והיא מספרת, זה קצת טרגדיה, היא מספרת שהם כל בוקר, מה שהם היו עושות, הם היו מבשלות ומחפשות בבית שלהם מתחת לבן זכאי, והולכות לאיפה שכולם, בארבעת בתי הכנסת הספרדים, לאיפה שנקודת הכינוס. וביום הקנייה, היא אומרת לחמותה, בואי, קחי רגע את התינוק שלהם, תעלי איתו את למעלה, אני אביא את כל הדברים. וחמותה באיזה צעד לא אופייני, הם היו בקשר מאוד טוב, אומרת לה, לא רוצה. אומרת לה, בבקשה, קחי אותו, ואומרת לה, לא רוצה. והיא עולה, ופגז שנוחת, הורג אותה במקום, וככה בעצם התינוק של רחל ניצל, כי היא לא יודע למה, אבל היא לא הייתה מוכנה לקחת אותו. אבל הסיפור מסתיים בזה שמגיע יום הקנייה, ודוקטור לאופר מספר שאחרון הפצועים בעיר העתיקה נפטר מפצעיו, יצחק מזרחי. ואחד מחברי הכותב,
גילה אומץ לב, יוצא מגדר הרגיל, היה רץ עם כיתת הרזרבה, כיתת הרזרבה שהפלמ"ח הכניס לכל מקום שזו נדרשה, כשמטפחת חקי כרוכה סביב ראשו, אחריי היה צועק בקול צרוד מהתלהבות, אחריי הברן בידו והוא דופק, אז לא הכדורים, תפס רובה, ועד שמישהו מילא את המחסניות ירה במאוזר התלוי בחגורתו, והאיש עובר מעמדה לעמדה לעמדה לעמדה, והוא אחרון הנופלים ברובע. וככה עסקנו כל הערב הזה בצד אחד בנפילת הרובע בתש"ח, ומצד שני ניסינו להתמקד ככה גם בנקודות של אור בתוך זה. ואני מסיים עם שתי אנקדוטות קטנות. אחד, דוקטור אברהם לאופר, ככה נקצר, הוא מתאר ככה את האנשים, את כל הגיבורים, את האיש שרצה עם התבשילים להביא להם לבית הרפואה, ופגזים נופלים מאחוריה, והאנשים המזקינים שהיו מביאים אלינו את הפצועים באלונקות, ואכן ככה הוא מסיים, מדהים. רק עם אשר במשך 2,000 שנה טיפח בליבו את חלום הגאולה ונחשף ליום, לא יודע, זה כאילו רבי יהודה הלוי כתב את זה, ונחשף ליום שבו ישוב לחיות בארצו כעם חופשי, יכול היה למצוא בתוכו את אוצרות הרוח והקרבה אשר נתקבצו בקומץ קטן זה של מגינים אשר הגנו על ירושלים שלהם ועל המקום הקדוש ביותר ליהדות ולאנושות. ואני חותם במשפט ששאלו את הרב משה נריה, שאלו את הרב נריה, למה ב-48 לא בתש"ח, למה לא הצלחנו לכבוש את העיר העתיקה? 2,000 שנה עם ישראל מחכה לאיזושהי עצמאות, ועד שהצלחנו, הרוב היהודי נופל שבועיים אחרי זה, הלב של עם ישראל, הר הבית. למה אז לא, ולמה בששת הימים כן הצלחנו להיכנס פנימה? והרב נריה ענה ככה בפשטות, אומר, ב-48 בתש"ח היינו הרבה הרבה מחתרות, הרבה הרבה פלגים, הרבה הרבה, אמנם שמענו פה על שיתוף פעולה באמת מרגש, אבל בסוף בסוף היה איזשהו פילוג, וירושלים שהיא הלב של עם ישראל לא יכולה לקלוט, אתם יודעים, עיר שעושה את כל ישראל חברים לא יכלה לקלוט את עם ישראל כשהוא מפולג. אבל מגיעה ששת הימים ככה, צה"ל, צבא ההגנה לישראל, אמנם חטיבות חטיבות, אבל כולם באיזושהי מסגרת אחת, ורק בששת הימים, אנחנו ממש 3 ימים לפני יום ירושלים, רק כשאנחנו מאוחדים, ירושלים יכולה לקלוט אותנו עוד קצת, ואני אומר מתוך זה, שנוסיף עוד אחדות, תודה לכל מי שהקשיב עד עכשיו לכל ההרצאות, ואני ככה מקדם, ולכל השותפים כמובן, ואני מקדם בברכה את הזמר והיוצר, אלישע בירנבאום, ככה לסכם לנו את הערב הזה עם מיטב שירי ירושלים, תודה רבה.
Thank you.
כי ירושלים כבר עברה את שנת ה-50, אבל זה גם היום הולדת של הבן שלי, עוד, שהוא כבר בן 3, ממש היום הזה. ישבתי פה כל הערב, הקשבתי לסיפורים לקרבות על ניסיון שחרור העיר העתיקה, ואני אבא ילד בן 3, אני רוצה להגיד לכם בכנות, יותר קשה לגדל ילד בן 3. אני אוהב המון אנשים עם ניסיון,